לאחר ההפסד בארבע נקודות במשחק הראשון בין השתיים, הפועל אילת הייתה חייבת לנצח במשחק הגומלין בהפרש גבוה יותר כדי לעלות לגמר גביע האיגוד. ביום שלישי האחרון זה קרה. הפועל אילת ניצחה ב-15 הפרש את היריבה ורשמה הפלה היסטורית לגמר גביע האיגוד. במחצית הראשונה שחקני אילת לא פגעו, האורחים ניצלו זאת כדי להגדיל את הפער, ואת הצעקות של המאמן עידן לנקרי בהפסקה בחדר ההלבשה אפשר היה לשמוע עד היציע. תפסיקו לבלבל את המוח כבר, תתחילו לשחק כדורסל. זה לא מה שאנחנו עושים, זה איך שאנחנו עושים, זה לא העץ, זה לא ההחלטה הטקטית, זה איך שאתם יוצאים לכדור. אתם לא יוצאים! הלאה, הלאה! יאללה, בואי נעשה פייט על המגרש, פייט, מלחמה על כל כדור. יאללה, לא! במחצית השנייה עלתה קבוצה אחרת. תוך דקות ספורות שחקני אילת עלו ליתרון ראשון ושלטו במשחק. הלחץ של שחקני אילת בהגנה עקר
ביחד עם הפוש שנתן דור צרפת לצעיר, כאשר קלה שתי שלשות, והביא את המשנה בדרך לניצחון, 92-77 בפוש. שום דבר לא מובן מאליו, גם הפועל תל אביב היו פיגור 0-3 וחזרו, וגם אנחנו, ואתם ספורטאים זולים, אל תיקחו דברים בקלות ראש, עבדתם קשה בשביל זה על המגרש, אנחנו בגמר. הלאה, חבר'ה! אלף, לבוא, יאללה, הפועל! לא, בליגה אז אולי לפחות אפשר יהיה לסיים את העונה עם גביע, לא? כן, אולי. אולי? אולי, כן, בדיוק, יש לנו גמר, כן, מקווים שכן. תגיד, איך ההרגשה להגיע לגמר היסטורי ראשון בתולדות המועדון? הרגשה טובה, כיף, כיף, כיף. מרגישים שעשינו משהו יפה השנה בגביע. גם בליגה אנחנו מרגישים שעשינו משהו יפה. זה לא מתבטא בעליית ליגה, אבל מרגישים שעשינו משהו יפה ביחס לשאר הליגה, לרמה של הקבוצות. יש לנו עוד כמה משחקים לעשות לפני הגביע, לסיים את הליגה, ומקווה שכשנגיע ל-26 לאפריל, לגמר גביע, אני אהיה מספיק מוכנים. תגיד, במחצית הראשונה, שום דבר לא הלך, הקבוצה לא פגעה, לא שמרה בהגנה, איפה בא השינוי? אני חושב שהשינוי בא משני מקומות. א', הוא בא מהגנה הרבה יותר אגרסיבית ברבע השלישי, ואני חושב שעוד יותר חשוב מזה הוא בא מדור צרפתי שהכניס קצת ביטחון לקבוצה עם כמה פעולות גדולות, ובאמת מגיע לו על זה כל הכבוד, והוא החזיר לנו את הביטחון ויצרנו איזה מומנטום והתחלנו לשחק כמו שאנחנו רגילים לשחק. חשוב לנו לקדם את הבחורים הצעירים שיעבו את הבסיס של הקבוצה. אני שמח שהם מתקדמים יותר מזה שהם משחקים ותורמים, אני שמח לראות את ההתקדמות שלהם ואת הרצינות שלהם ואת העבודה הקשה שלהם באימונים. יש לזה תוצאות, ובאמת שהקרדיט מגיע להם, הם עובדים מאוד קשה בשביל זה. העלייה לגמר גביע האיגוד בפעם הראשונה, זה עושה משהו? זה עושה לך משהו? לקבוצה? לשחקנים? כן, זו שמחה גדולה, חבר'ה מאוד שמחים, מאוד מרוצים מעצמם. זה כיף, זה כיף להגיע לגמר. אבל אנחנו רוצים גם לזכות בגביע, אנחנו לא מסתפקים בזה שהגענו לגמר, רוצים לזכות בגביע.